הולי חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש, מטורף, מצחיק, סוס כמוני. לפני שנתחיל חבר, בואו נגיע ל-5,000 לייקים, אני מאמין בכם. תעשו סאב, אני מת להגיע פה כבר ל-50,000 סאבים, ואני חושב שזה מגיע לי. ואני רוצה שתכתבו לי למטה בתגובות, בני כמה אתם. מעניין אותי כאילו, מי הקהל שלי היום? ותהנו בסרטון חברים. לא יהיה דופליקייט, יהיה פה שחקן טוב, יהיה פה איזה קנטה ככה. אחד מהטובים. תאמינו לי, הנה אני מרגיש את זה, אופ, הנה, ידעתי, הנה, ווקאוט, נתחיל בזה, לא, כולם ווקאוטים בתכלס, צרפתי, קנטה, תודה רבה! It was at this moment that he knew, he fucked up. על מה שמתי 200,000 עכשיו? אה, וואלה, הוא עולה, אבל הוא עולה, זה די מפתיע. הוא עולה משהו! נתקע סוני! נתקע סוני! יאללה, אני פותח לפני שיקרוס הבית. וקרס הבית! עוד אני יצא. יו, הוא עולה לי! יו, זה טוב! זה מצוין! עובר נדרים, עולה לי, עולה איזה מיליון ומשהו! תעשה קומפר פרייס! כמה הוא עולה? או, בייבי! ביגדה! בוטי חטף כואב. אם יוצא קנטה קוויקסל. גומס קוויקסל. קיצר הכל קוויקסל, מה שזה קוויקסל. אומה קוויקסל גם. יאללה, מרגיש לקופמן. הנה על אומה, כחופר מספר אחד דברץ, יאללה. תקדיש מוק, תגיד לולו, תגיד מוקדש על הקנית מהר, תגיד מוקדש. בוטי. סתום תפה קופמן. יאללה. בבקשה דה פול. וורקאוט. מי זה? מי זה אותו איש הזה? אוו! מה וואו, לא טוב! אה, הוא לא וואו? אין איזה בזבוז של כסף, באמא שלי. מה נודר? מה נודר? בקושי 100,000, הדפול שלי יותר טוב. איך אתה עושה חמצוצים? אירן זה היה באדום, בוא תיכנס. בוא, אירן זה היה באדום. יאללה, אני נכנס, יאללה. בשביל לא עד. יאללה, נכנס, בשביל לא עד, יאללה. פתח תיכה. קופמן בבית עכשיו. יאללה בואו נפתח. יאללה קנטה. בבקשה שלא יקרוס כמו מקודם, בום קרס. לא, לא קורס, הנה. ווקאוט, סבבה. פורטוגל! רונלדו! זה הכי גרוע. וואלה, זה הכי גרוע. לא, למה? וואלה נשבע, אני עשיתי משהו לא טוב לקהילה, כולם מתחילים לדפוק קוויקסלים לשחקנים, אני אוכל להסביך על הקהילה. את לו בן, נקודה. את אולי מתלבשת כמו בן, את אולי מסתפרת כמו בן, אבל את לו בן. יאללה, פתחתי. אה, יש לי גם 83 פלוס! אני אעשה את זה אצלי! יאללה, עושים את ה-83 אצלי. האם יהיה פה ווקאוט? או, יש פה ווקאוט! ווקאוט רגיל. גרמני לא טוב. CDM לא טוב. קימיץ'. וואלה, מ-83 זה סבבה, לא? הנה, מחבט עליי, בוטי. למה לחבט עליי, אחי? למה לחבט? הלך לי הזמן צפייה, אלא על אומק! יא חטוף, בר, יא חטוף! הבנתי, הוא רוצה פלא 99! איך פלא, בוטי. יאללה, פתחתי! עם הקלוסטרמן ואני מסתובב, תגידו לי מה יצא. יאללה, סע. לפי התגובה שלו, אני אדע. נו. אני מת. או נו! או נו! יאללה, בשביל הקונטנט, תחוף לו קוויקסל! גריפו! תחוף לו קוויקסל! מי זה גריפו, אחי? לא יודעת שהוא בכלל זה, גריפו! תחוף לו קוויקסל! גריפו! תזדיין! או! אה, מה אתה מקלל? אחלה מוטיניו, לא! רלאקס ברו! איך הוא פחד! סגרת שרפליי, סגרת סוני! גריפי! מה קשור עכשיו זה? מה אני רואה פה? אל תשלח לי שרפליי סתם ככה, יאללה תמות. רואה קלה.
עבורי טיפט $2, לא הייתי נותן לך לספר לי את השרות בתחת. למה ככה? יואו. הלאה, הוא לא עונה. בסדר, הלאה. מכבי תל אביב, כן? כן. CDM! לא, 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 מה! והוא טוב, אחי, הנה, עולה 200,000. פתחנו! קאמון! קאמון! בבקשה לו עוד גריפי! בבקשה לו גריפי! אמבאבו! לטס גו! קאמון! ביגדה! יופי! יופי צ'ט! מה אתה שולח לקלאב? תן לי עוד כמה הוא עולה. קיצור עולה 500, יאללה, איתן. תהנה עם הגריפי. מבאבי. וואלה, קלחה לי המונטיזציה בלייב הזה. אז אם אתם צופים בזה איכשהו, תעשו לי לייק וסאב. תעשו לי גם חבר מועדון או משהו. איי, הלך, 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 הלך הכסף, הלך! לא, מה מאני? דיאטה? מה דיאטה? מה, אתם רומזים לי משהו הפני אלה? יו! לא משנה. הלאה! יש לנו פיק, שמנו פה את ויירה! הביתה ויירה, הביתה! יאללה. 84 פלוס. וואו! Not bad. חבילה הבאה חבר'ה, אני מקדיש לבאוטיניו. איך אני איתכם, הקדשתי לבאוטיניו. יאללה. בבקשה. מי זה? זה טוב! זה טוב! טובה! למסייה לפרונצה! זה טוב, זה טוב, מה? מה או נו, זה טוב! נראה לי. לא טוב. 83 פלוס! אני מתערב איתכם שיש פה ווקאוט, אני עושה לכולכם מוד, אם אין פה ווקאוט. תודה רבה. יו! אמבאפה! הלאה לפה. בסדר. פוט וואט ווי פוט. יאללה. קנטה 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 קמון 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 קמון. מחלוף טיפ $2, תקדיש לי אוהב אין לי כסף והתספורת מטורפת. יאללה, אני פותח, לא מסתכל, תגידו לי מה אני רוצה. לא, לא, אל תגידו לי. רק בתגובה שלכם, אני רוצה לדעת. איך מצוין? וואי, זה הכי גרוע. יאללה, אדיר. מוכן, אחי? אני מביא לך קנטה. יאללה, תביא לנו משהו. מביא לך קנטה, אדיר. יאללה, פתחתי. התחלתי לפני כמה ימים, יאללה, בוטי. יו! אוי. זה טוב? זה לא טוב, נראה לי. זה לא טוב? וואלה, מצטער אם זה לא טוב, אחי. וסאב, תעשו לי סאב. עליתי סאבים בלייב הזה, בוא נראה. 50 סאבים. נשבע למה אני עושה לייב, למה? לא. לא דפק קוויקסל גם למרדונה, החמור הזה. עם העכבר גיימינג! הנה, העכבר גיימינג. עם העכבר גיימינג. פתחתי.
מודל או, אם אתם רואים את הלייב או את הסרטון, ספונסר בבקשה. הופה! טרקר, כוסים.